אני לפחות לא שיקרתי. שקרן. שקרן. שיקרת, זה פייל נייד, לא גן. אל תהרג אותי. לא, לא. לא, למה זה לא נסגר? הגלי, הגלי. אני בלקון. Roger that. Round start. לא עכשיו. שתיים למטה, זורקים לי את בלקון. קוסם עמק, הלכתי לנייד. שתיים למטה, בדוק. Headshot. מה זה הנייד הזה? ניר, מה זה היה? איזה? אין לי מושג. נראה לי אפל נייד בלקון. כן, כפיר. לא ככה, לא ככה. כמה? אני לא יכול לראות אבל. תהיה איפה שאני הייתי תמיד, אני לא יכול לראות, כפיר. ניר, כמה? פרצו, לא, פרצו. Fire in the hole. Double kill. או, לך להם, כפיר. Bravo team wins. טוב, איתן. Thank you. יאללה, מטורפים יותר. סגרו את Round הגיטית. start. איתה, אל תעמוד שם יותר. אתם הולכים רעש? ניר, לא, אני נכון. שמאל. אני בלקון. Enemy down. כפיר, תגיד לי מתי. מה זה אתה רואה? לא, לא. חלאס. איזה גמל. חזר. עכשיו, שם נכנסו. חגי, תן להם להטמין. The bomb has been planted. בוא חגי, בוא. טוב, תיכנס, אינני לא. אל תפיס, חגי, בוא ביחד. מה לעשות? מה? כן, דווקא. קוסם עמק. Alpha team סורי, חגי, לא wins. ראיתי שאני Round אבל start. אל תיתנו להם להטמין אותו, זה גרוע רצח. תראה גם את הראונד. אל תעמדו בסינגל בוקס, מזרקים נייד. והקורסה היחידה. עוד נייד. מה זה הניידים האלה? מה? כמה? עצור. Grenade. The bomb has been planted. חגי, ה-SFC. טוב, חגי, סליחה. טוב, חכה לי. בוא. אוי, סליחה. בוא ביחד, חגי, ביחד. סליחה, בוא, לך את שלי. חגי, 2-4. סליחה. אני יודע, אני מתפחד. חשבתי שהיה בצד ימין. Bravo team סליחה, לא, wins. באמת שזה לא פחות. תודה, חגי, יאללה. ראונד אחד? לא, זה ראונד אחד. Thank you. Shot in the head. תודה, חגי. כן, בטח. זה כאן מסריח. Round אני עולה את start. העולם. אחרי זה אני ישר נעלה למעלה. אבל תראו, יש להם... אבל הם זורקים ניידים, אתם אמרתם. לא נראה לי. אף אחד לא זורק נייד. בזבזו נייד. כולם ניידים בצד השני. לא, חושב שאנחנו הכרת. גיטה, ילך לאינפו, אני אהיה עם נייד. כן.
אינפו. כפיר, כמה. תגיד לי מתי ראשונות, אני זורק סתם, כי הוא כל מיני זה. כפיר, אני קורא. כמה. ראשונות, לא, חבל. אין מצב. מה? תראו, מעל הראשונות. ראשונות. רגע, אני יורד למטה, בוא איתי. חוגים אותי. אחד ובי. נראה לי עשה רעש, לא? ראשונות, עשה רעש עכשיו. אל תחכה לך שם איפשהו. אל תלך, אני עושה פיקו משהו. שניות, זה שניות. Alpha team Oh. wins. וואי, אלוהים. Round start. יואו, אני מת. גביר, צילמת את הוולבג? וואי, יאללה, בבקשה, עוד לא ניצחנו, בוא ניקח אותם. כנסו. זוז. I'm hit! צוחק ניר. זורטוניץ'! Alpha team Enemy down. wins. 12-2. Round start. אונס נקודה. הם פירקנו אותם. כפיר ואמא שלך חייב לו לתת. זה לא איך פירקנו, זה פירקת אותם אתה. כפיר, כמה. בואנה, מה זה? Enemy down! כן, עד שאני יורד. אני מדמין, זרמת ארפה. The bomb has been planted. Fire in the hole! על הבלקון. כן. סבא שלו! וואי, אלוהים. מה? הוא רשם בק, לא ראיתי. איזה משחק. Bravo team wins. אני עם יורבן?